שלום חברים, היום אני אלמד אתכם איך להכין מקפצה מ-TNT ותותח מ-TNT. אוקיי, שנייה. אוקיי, נתחיל מהתותח. נבחר סוג של לבנה, אני בחרתי ביהלום. ניקח 1, 2, 3, נשים ככה, נשים מים ונראה לאן זה מתפשט, אוקיי? עד איפה שזה עוצר, עד כאן זה עוצר, ונתחיל לשים מכאן לבנים. אוקיי, נסגור פה ונסגור גם מכאן. רואים? כאן זה עצר. בוא ניקח לנו, גם צריך חצי לבנה, אוקיי? אחרי שזה נגמר, לוקחים את החצי לבנה ושמים אותה בסוף וסוגרים. זה השלב הראשון של התותח רדסטון. עכשיו, אנחנו רוצים בשביל לשים פה TNT. כמה שנשים יותר, זה יותר כוח, וזה דואג שזה לא יפוצץ את המקום. עכשיו, אנחנו רוצים לשים לנו את הכפתור שעוזר לנו לפוצץ הכל. אנחנו נתחיל ונשים רדסטון שיפוצץ את כל ה-TNT ביחד. עכשיו, אנחנו צריכים 8 משחזי רדסטון. אז בואו נתחיל 1, 2, עכשיו. 1, רגע. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ניקח רדסטון. אוקיי. עכשיו, אנחנו רוצים, זה הכוח של ה-TNT. ואנחנו רוצים שהכדור שאנחנו יורים יהיה בערך בגובה כזה. רגע. בערך בגובה כזה. אנחנו רוצים לפוצץ את כל זה, ואחרי זה בדיליי שזה יתפוצץ ויעוף. עכשיו, בשביל... רגע. עכשיו, בשביל שזה יתפוצץ בדיליי, אנחנו נשים את אלה, בגלל זה שמנו את אלה, ונחזיק את ה-TNT, ונתחיל לשים רדסטון. נחזיק גם מכאן שזה לא ייפול מכאן. אוקיי. עכשיו, בשביל שזה יהיה בדיליי, ניקח את המשחזר רדסטון לרמת מהירות הכי נמוכה שקיימת. אוקיי? עכשיו, זה אמור לעבוד, התותח שלנו מוכן. עכשיו, בואו תראו איך זה יורה. מוכנים 3, 4 ו... אתם רואים את הדיליי? בום. קלטתם לאן הוא עף? זה היה כל ה-TNT. עכשיו, אנחנו נבנה מקפצה מ-TNT. בואו נשים קובייה אחת באמצע, ונתחיל לפזר קוביות במרחב של 2 קוביות. 1, 2, מצוין. 2 קוביות. 1, 2, מצוין. 2 קוביות. 1, 2, מצוין. ונסגור את זה. בצבע המקפצה זה ממש לא מסובך. כל מה שצריך לעשות. אוי. תקלת 3. אוקיי, בוא נסגור את זה שנייה. תקלה קטנה. הייתה עוד בחישוב. אוקיי, ככה זה אמור להיות. אתם פשוט יושבים באמצע וממלאים את הכל במים. נמלא את הכל במים, שישר לא לזוז. אוקיי, זהו השלב הראשון. עכשיו, בוא ניקח מפסק ונשים אותו מולנו. אוקיי? ונתחיל לשים רדסטון מסביב. אוקיי, רגע, בוא נסגור את המפסק. נשים רדסטון מסביב. אוקיי. וליד הרדסטון נשים TNT. אל תדאגו, לא יקרה שום דבר, יש פה מסביב למים. אוקיי. עכשיו, כל מה שצריך לעשות זה לשבת וללחוץ. סביבות 3, 4 ו... תראו את הקוביות, ב-Y, תראו את Y. בום. ראיתם לאן עפתי? ראיתם לאן עפתי? אוקיי. אם תצטרכו שאני אלמד אתכם עוד דברים מ-TNT או כל מיני דברים, פשוט תכתבו לי בתגובות ואני אלמד אתכם. ניפגש בפעם הבאה.